מה עובר בראש של חייל בשומרון? אולי הוא חושב על הבית, על ארוחת שישי, על החברים, על משחק הכדורגל שפספס. הוא שומר עלינו, אבל לפעמים אפילו החייל צריך חיזוק. אנחנו בלב לחייל מחזקים את החיילים כי אנחנו חלק מהסיפור שלהם. אנחנו לא רק עמותה, אנחנו קהילה. קהילה שלמה של מתנדבים ללא שכר, שכל מטרתה היא מטרה אחת, שכל חייל ידע שרואים אותו ומודים לו. אנחנו כאן בשבילם, עם ערכות מותאמות לחגים, גיסה ריחנית ונקייה כמו בבית, ופינות קפה חמות שמחכות בכל רגע. גם המשפחות לא נשארות מאחור. יחידת האירוח שלנו שצמודה למוצב מאפשרת להם זמן יקר של ביחד. אנחנו גם מחזקים באהבה את משפחות המילואים שמחכות להם בבית. בשלוש שנים האחרונות הוכחנו שהאהבה שלנו היא הכוח המניע. היא הופכת שמירה מבודדת לרגע של חום. היא הופכת אתגר לחיוך. היא מחזקת את החיילים ששומרים עלינו חזק. ברגע שאתם תורמים, אתם הופכים להיות תומכי לחימה בכל מקום בו אתם נמצאים. הצטרפו אלינו. כל תרומה שלכם מחזקת את החיילים ששומרים על השומרון במרכז הארץ.